טוב, אוקיי חברים, ברוכים הבאים לחלק הראשון של הקורס אסטרטגיה. אז כמו שאתם זוכרים, אני ישי ואני הולך להעביר את הקורס הזה, ואני הולך להסביר לכם איך אנחנו צריכים להתייחס ללקוחות שלנו בעולם ה-AI. זאת אומרת, איך אנחנו יכולים לבדל את עצמנו כדי שהלקוחות יבואו אלינו ויבינו מה המוח העיקרי, ואנחנו יכולים לקחת את המסרים שלנו צעד אחד קדימה, כדי שיופיעו ברשתות החברתיות ברמה מאוד גבוהה ולא נהיה סתם ביצועיסטים. וזאת הסיבה שאני קורא לקורס הזה, אסטרטגיה שיווקית 2026, המדריך לאדריכל, כי אנחנו ממש אדריכלים, אנחנו ממש אנשים שכותבים אסטרטגיה שיווקית, ובמקום להיות ביצועיסטים של שואלים את הג'מיני מה לעשות, ואז הוא אומר לנו, אנחנו מכתיבים את המותג שלנו לפני ש-AI נכנס, והוא רק הביצועיסט שלנו, כי הוא נורא טוב בלעשות דברים שחוזרים על עצמם, דברים שנותנים לו פרומפטים ברמה גבוהה, אבל הוא נורא לא טוב בלחשוב בשבילנו, כי בסוף הוא לא יודע למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. קיצור, בואו נתחיל. אז לפני שאנחנו מתחילים, יש לי משהו נורא מבאס להגיד לכם. כן, באפריל 2026, בדיוק מתי שהקורס הזה נוצר, בוט שעולה $5, $5 לוחץ על הכפתורים טוב יותר ממך, יש פה פעמים הכפתורים, נוטבוק אליהם עושה לי הרבה בעיות עם המצגות, אבל עדיין יש אותו מצגות הכי טובות שיש, ואנחנו נלמד גם איך עושים מצגות עם נוטבוק אליהם. אז אם אתם לא אדריכלים שבונים את המפה, אתם פשוט מיותרים. ומה אני רוצה להגיד לכם? עכשיו, זה שקף שהוא נורא רלוונטי לקמפיינרים, כי אני בעיקרי מכשיר קמפיינרים, אבל אני בא ואני אומר, קמפיינרים, אוקיי, האנשים שעושים שיווק ממומן, כיום הקמפיינרים הממוצעים, הפעולה שלהם זה ללחוץ על הכפתורים, להגדיר את הקהלים, זה כן, זה לא, הם לא שואלים שאלות. הקמפיינרים של היום, שמי שאני רוצה שאתם תהיו במידה ותעשו שיווק ממומן, אני רוצה שתבינו את המניע האנושי לפעולה. זאת אומרת, למה אנשים עושים את מה שהם עושים? מה הערך שאתם נותנים ללקוחות שלכם, ולא עכשיו למה אתם עושים את זה. אוקיי? מה הערך שאתם נותנים ללקוחות שלכם, ולא עכשיו אוקיי, בוא נרשום איזה קופי. הדבר השני, קמפיינרים טכניים. אוקיי, זה לא רק קמפיינרים, גם אנשי שיווק רגילים, גם אנשי סושיאל. A/B טסטינג, ניהול תקציב, בוא נשים לזה 100, לזה 200, ננסה נראה מה עובד. שזה אחלה, אבל אם אתם לא מבינים את הפסיכולוגיה הצרכנית העמוקה, זאת אומרת, למה בן אדם בא ומתחיל לגלול עכשיו ב2 בלילה, ומה עובר לו בראש, ולמה ב7 בבוקר הוא כן רוכש, או כל הדברים האלו, לצערי, אתם תישארו ממוצעים. כי בעידן הבינה מלאכותית, כולם עולים רמה, אבל בסוף, מי שנשאר ביצועיסט, כנראה שהוא לא ידע לתרגם את העסק שלו באמת מה שצריך. כל הזמן לראות איזה מסרים עובדים על הלקוחות שלכם, על פי האסטרטגיה השיווקית שלכם. לחדד, להעמיק, לשנות, אולי צבעי מותג, אולי פסיכולוגיה, אולי אנחנו מדברים מפחד, אוקיי? הדברים האלו זה הדברים שאנחנו הולכים ללמוד לאט בקורס הזה. אז אחרי שקצת הפחדתי אתכם, חשוב מאוד שנבין שהמרדף עבר מהקלקה אל המוח שניצב מאחור. זאת אומרת, בזכות עולם ה-AI, זה כבר לא קשה להיות ביצועיסט. אנחנו צריכים להבין את ההבנה הפסיכולוגית שגורמת לאנשים להקליק. כי יש באדם שיקליק, ייכנס לאתר ולא יעשה שום דבר. תישארו פה איתי, אני רוצה לתת לכם דוגמה מאוד פשוטה מג'מיני. יאללה, נתראה.